ואז כשרצו ללמוד את זה מנויסור, מדין, מדין נויסור ומוציני, אז הוא אמר שאחד הסוף הבא לסופק, נורך הוא שתבירה, יוכיחי, שזה לא בסייפה, הוא גם נפיך חומי, אז זה באמת בסייפה. או כמו אמר אז ניגויים. ולפי שמין אפשר גם לזור, יש לך תאי סלפון לאו, זור שויכת ולא זור רואי. טוב לי ואופל, בנימין הצדיק, באמת אני חושב שזה הזמן להזכיר בעצם נמצאים פה באכסניה גדולה מועד של תוירה של רבי בנימין הצדיק הידוע, רבי בנימין בייטל. וכשאנחנו עומדים פה ושומעים את דבר אלוהיקים חיים ואומן את דמלכה שליטה, אני מרשה לעצמי להזכיר שאדם שזוכה להחזיק תוירה זה כבר דבר עצום וגודל ונוירו. אדם שזוכה להחזיק תוירה באיכלי קוידש כאלה שלומדים נוחננט ולומדים בקדוש ותוירה, זה קומה על קומה על קומה על קומה של סחוס. הבן אדם שהקדוש ברוך הוא מזכה אותו, כמו את רבי בנימין הצדיק, כשהקדוש ברוך הוא מזכה אותו להחזיק מוקוים כזה של אברכים, של פוזיק פומי מגרסאיו, ושהם נמצאים אויסקים וגוירסים בתוירה, והם אוהבים את התוירה, והם לומדים בצורה נפלאה, שהרי אי אפשר באוילום שתהיה ידיע סתוירה כזאת, בלי שלומדים בחשת סתוירה ובלי שלומדים עם כל הקניון עם תוירה, מי שזוכה להחזיק ביסמדרש כזה, הוא ממש כמו זה שבונה את המשכון, הוא בצלל בנורי בנחור, כפשוט עם ממש, וזה נפלא מועד. עוד איפה יש לנו? בגיטים דחי לזיין, חני ושבי הסבונה. לא כתוב שם חני, אבל זה אמס. יבוא מספר מים, או. איך, כמה פעמים למדתם יבומס בשביל לזכור את הספסול הזה עם השיבו בנאו? תגלו לי. כמה פעמים למדתם בשביל לזכור כזה דבר? צריכים ללמוד כמה? ספרו, אף אחד לא שומע עכשיו. כמה פעמים למדתם יבומס? עד כחוד הליספר כי אין מספור. שייך עם ישראל, כן? קינטרין, די בירה, זה אתר אלוהים של אמון. שייך עם ישראל. כאן בכולל יש בסייעתא דשמיא כבר כ-12,000 דף מזימונים. מעל חצי כולל יודע מעל 300 דף מזימונים. לא, הם יודעים הרבה יותר. זה מה שהם מוכנים להודות. אני כסבייס, ההתחלה של המקום, הגיעה בקדם שמאזור שבאמת איש השכינה ואיש השכינה מה עשי דרכם בתויר. Thank you.